זה שאני הכי אוהב. חברים, כל ביום משחק בין טירוף מחדש שמראה המקוויתו מבאי אפרת. איך לשחק. אוקיי, טוב, נעשה יחיד וקטע. אוקיי, נעשה את זאת. נעשה 5. נעשה 6. נעשה 9. נמצא משחק, יש שם סרטון ביוטיוב, ואני אתקן. רק אליו. אוקיי, יש בנושא היום. נחליף. מי ניצח? ירוק. ירוק. 7. או ככה שהיה דברים. או איזה ניצח או איזה באסה חברים. אוקיי. סיבוב הבא. אוקיי, ואני אעשה את זה הכי טוב. צבע. צהוב. יותר. נעשה. אוקיי, 1. בוא נעשה. עצור. נקרא שתפס את סרטון. מתחיל. נעשה 8. אוקיי, בוא נעשה עוד. עריכת אוטוקראפט. סרטון הכי מחדש שאתה ביוטיוב מלא. עריכת הקלף. סעיף. נעשה את האחרון, אוי ואבוי. אני גם את הנצח. האחרון. זה 5. תשמעו את החטא הקלף. אני גם את הנצח. זה 2. אוקיי. וזה 2. גם אם אני לנצח אני חייב. אוי חברים, משנוי. תשמעו את החטא הקלף. נצח את סרטון במשחק, אני אתאפר על זה. אוי ככה את הקלף. אני אעשה. זה 4. עצור. יש עליה אלוהים. עוד את הקלף. 8. לא יכול לצאת. ראיתי גם משחק הכי טוב וזה שם. אוי אבל משהו חברים, בוא ננצח. בוא ננצח עכשיו. נעשה סיבוב הבא. אני צריך כל משחקים ביוטיוב. אני אעשה. אוקיי, אני אעשה 5. אוקיי. רק אחד הקלף. וצריך לנצח. בוא נעשה. אני אקח לצור. זה 9. נעשה 3. וצבע ציב זה 8. 6. אוקיי, אני רוצה לקחת את הקלף. או לקחת את הקלף. אוקיי, בוא נעשה 5.
פלוס. עצור. 8. אוי בבואי, ניקח את הקלף. אוקיי, קח 8. יש אחרון. אולי נעשה עצור. 1. הצלחתי. זה המשחק הבא. אבל אתה יכולים עוד נתן סיבוב. הבא. 2. 1. מתחיל. אוקיי, טוב, הם יכולים משחק. פלוס. ככה. עוד. וואלה. נתת את הקלף. נו קטר. כזה. עוד חתיכת הקלף. נעשה אבא. וזה סרטון במשחק אני נעשה. גם תתו קשה לי קרוב. ונעשה 9. אבא. משהו בשוק. אוי, ככה עוד קצת. סיבוב. 8. רבי בשוקל שקוראים משחק הכי טובה. 8. אוי, בשוק. זה 1. עצור. לא צריך רק 1 תקלוף. אני אקח אחד נוסף. הוא נצח, חברים. אני חייב לצח אותו. הוא קלות. נתצא את סיבוב הבא. מ5. נעשה את זאת. הכחול. אוקיי, נעשה 7. נעשה 2. אוי, בצ'וק. אוי. אוקיי, נעשה פלוס. סיבוב 6. אוקיי, זה 5. תשע. אוי, בשוק. אתה קו אחד. אוקיי, אני אתנצח. זה סיבוב. אוי, איזה חם, זה קלף. נעשה זאת. צהוב. פלוס. 1. נכם מחדש לראות את סרטון. נקרוב. נצליח חצי לפני סרטון הבא. 2. זה קלף. אוקיי, נעשה 8. אוי, בשקל שאני רואים. אני אקח את שוב את קלף. כתר. פלוס. סיבוב. אקח את קלף. אקח את זאת. אוקיי. אני אעשה אבא. זה רק יכול לנצח שוב. אוי, זה שוקל בשווה. אין את הקלף. רק לך את הקלף, זה מת. פלוס נעשה. אין לך את הקלף. 1. נו כבר. ככה את הקלף, זה צחוק. אוי בבוי יש. נעשה. ככה 3.
נעשה עכשיו רק 8. יש, הצלחתי! באמת! תחת כף. הוא ינצח, אוי ובוי. חברים, הוא בשוק. ראית, שנים חדש, הוא כתר. אני אעשה שוב מריחים משחקי תואר. ניסיון לאחרונה וזהו. הייתי דקי עם השנה ומשחק אהבתי. זה 9. אוקיי, זה עצור. תחת הקלף. יודע, ככה. עוד את זה תחת קלף. אוי ובוי, יש סעים כזה. פלוס. אני אעשה 3. נכנסים חדש, ואני אעשה סרטים יותר. עוד תחת הקלף, אוף. רק די. עצור. נעשה הקרב של יריטקי מריחית את הטלפון. אוקיי, נעשה פלוס. פלוס צהוב. 1. אוי ובוי. 7. אני ניצח שוב. אוי, באמת, תקראת הקלף. רק די. זה יעצור. עכשיו הזאת. עוד שהיה עולים. 8. צהוב. 1. אוי, מישהו יצטרך, אוי ובוי. אוי, שבשוק תתן לו עוד סיבוב. סיבוב הבא. אוקיי, שאני אעשה עוד טוב. נעשה... אוי, ככה עוד קלף הוף. נעשה בחל שלי, הרי. נעשה... 5. ככה כל יהיה יותר טוב. אלוהים. נעשה 4. אוי, חד הקלף. כזה זהו. באמת, תיקח את הקלף. וואש, אלוהים, קח את הכתר. מי כתר? פלוס, יותר, 4. יש! אוקיי, עכשיו נעשה. נזרק קשה ככה, זה רק 1, 2, 3. רק את הקלף. אוקיי, נעשה 3. אוקיי, ונעשה 3 מכחול. אני אעשה לך מה שאני אעשה פלוס 7. יש! אני הצלחתי חברים. בואו. איזה כאילו שגמרתי. מלא, קודות. 55, וואו. זה לא עוד סיבוב הבא. למרות שהחליט את שם יותר. פלוס. שם עוד פלוס. עצור. לא שאלוהים. הוא נצליח. 1 ב. לא שאלוהים. יש לו מנקודות. 158. מה שאני עושה, ככה זה צבע, שככה אדם צהוב כחול ירוק, ככה ירוק. באתי. אוקיי, נעשה 3. נראה שאני הצלחתי, שמע לי נקודות. פלוס זה כחול. אוקיי, שנעשה טוב. שם סרטון מכין מחדש. הם מחוקו לי נראה לי. הוא גטר. אוקיי, מנסה. 3.
אוקיי, נעשה 1. 4 של אלוהים. נעשה 7. אוי, קש בשוקת שהאלוהים גוגו את המשחק הכי טוב. זה 6. אוי, זה עוד קלף. אוי, באמת, הוא יוצא, הוא הולכים ממש יוצא. עם הנקודות 64. נעשה שוב, נראה זה זאת. פלוס, יותר! נעשה עוד, איך נראה עוד קלף? אבל שבשוקר החליט אותו, ואני רואה את זה שסתו משחק אני שנעשה. נסיים, נשלח יוטיוב. נעשה 9. וואו, זה משחק הכי טוב. נעשה 8. בשוק, זה סתים כל משחקים מה שנעשה. נעשה 6. יופי של אלוהים. יואו. נעשה 4. חביב, נצח ממש נצח. מלא קדות. 156, הוא ודאי, ממש נצח. הוא שוק. שאני ככתר. נצח 50 עם גדות 55. אוקיי, נעשה הבא. מטירוף במשחק. מי שרואה ורואה את אותם ביוטיוב במשחקים. נעשה, גם טיקטוק נעשה 9. וואו. אבא. אוי, בשוקר שלי ממש שנייה זה. נעשה אבא, יו, אוקיי. רגע, בואו נעשה 1. אוקיי. אני אעשה 9. אוקיי. במי נצח 3 ומעצור. אחרי הבא גם משחק, חברים. יואו, שחכים מטוף ומכל משחק. וואו. חברים ממש נצח. אתם? עוד. דן עוד. סיבוב הבא. ככה כחול. נעשה כאן. אוי. 8 יוק. 6 שבעתי. זה 5. סרטון הכין מחדש, לקחת אחד הקלף. זה 8. אוקיי. הוא כקטע, וואי. אוי, שיט. אוי, הוא נתן למצח. נעשה זאת. נעשה... עוד קלף. עוד סיכון, הוא נצח. אוקיי, נעשה 8. נעשה ככה... לשולחן טניס נעשה. נעשה 7. שם איזה סרטון משחק, אני שם. מכין מחדש. 1. יו. שם 7. אוי, לקחת עוד קלף. שיט, יש שם עושה. 7. עוד קלף. עוד חזזה, לקחת את הקלף, הוא באמת, חברים, מה קורה פה? אוי, הוא לקחת עוד הקלף. לקחת הקלף, זה, חברים, זה קטר. תתאי, אני קטר, חלוף פה. אוקיי, נעשה 4. זה 7. אוי, חזר. הוא נצח להם. יש לו מלא נקודות. 160. תן לי סיבוב הבא. אני גם את אותו... כמובן כל משחקים, אני גם את אותו במשחק ואת הטניסה. פלוס 5, 3, חזר.
זה 3. אוקיי. תיקח את הצהוב. זה 3. זה אדום, 3. כן. הייתי משחק הכי טוב היום. זה 6. אוקיי. אתה צריך לקרב ולצחוק? אוקיי. זה 1. זה קרב באמת. צהוב. זה צהוב. 4. 2. רק אחרי זה האחרון. זה סרטון ושייך ליוטיוב. לא יודע, מת. מה אני אעשה עכשיו? 4. אוי ובוי. בואו ננצח. אני מבחין, משחק חוזר. חברים, תודה רבה, סרטון גמר, משחק שטקי. הלאה, ביי.